אז אני בטוח שאני קופץ לכם המון במאומן, אבל הפעם לסרטון אחר לגמרי, אז תשארו כאן עד הסוף, זה באמת שווה את זה. אני דקל יעקבי, אני בעל חברה בתחום התזונה והכושר, קרוב ל6 שנים, ויצא לי ללוות מעל 1200 שינויים מקצה לקצה. יצא לי ללוות שינויי קיצון של ירידה במשקל של 80 קילו ירידה, ושינויים של עלייה מסת שריר של 20 קילו עלייה. והמטרה של הסרטון זה להראות לכם איך אני עושה את זה. זה הולך להיות מאוד פשוט ופרקטי, אז תהיו מרוכזים. אז אנחנו מבצעים פגישת ייעוץ, והפגישה קורית או במשרד שלי בחדרה, או דרך האונליין באפליקציית הזום. והפגישה עצמה מחולקת לכמה חלקים. בחלק הראשון של הפגישה אנחנו ניקח מדדים. נבין רגע מהי תמונת המצב הקיימת ואיפה אנחנו עומדים. מה המצב הגופני, מה אחוז השומן שלנו, מה ההיקפים, מה הפרופורציות של הגוף, ואיזה אזורים יותר חזקים אצלנו ואיזה אזורים פחות חזקים אצלנו. לאחר מכן נבנה אסטרטגיית עבודה מסודרת. נבין קודם כל לאן אנחנו מכוונים, לאן אנחנו רוצים להגיע בטווח הקצר, שזה כבר בחודש הבא, ולאן נרצה להגיע בטווח הרחוק, שזאת תמונת הניצחון, גוף החלומות שלנו. עכשיו, אחרי שבאמת קיבלתי את כל הנתונים האלה מכם בלייב, אנחנו בונים ביחד את תפריט התזונה. תפריט התזונה מותאם אליכם, לשגרת היום שלכם, ויכיל אך ורק מאכלים שאתם אוהבים. לא יהיה בתפריט מאכל אחד שאתם לא אוהבים. לא קיים דבר כזה. אחרי שקיבלתם את תפריט התזונה, אנחנו נעבור לשלב האימוני. גם שם אני מעניק לכם מעטפת מלאה. אנחנו בונים תוכנית אימונים ביחד שמתרכזת באזורים שאתם רוצים יותר לפתח בגוף שלכם, לפי כמות האימונים שאתם יכולים לבצע בשבוע, ולפי כמה זמן תוכלו להקדיש לכל אימון. תקבלו ממני סרטוני הדרכה מפורטים, איך מבצעים כל תרגיל בצורה מושלמת, ובנוסף לכך אני מקבל סרטונים שלכם ועובר על הכל ומתקן עד שהכל קורה בצורה מושלמת. עכשיו עזבו רגע תפריט התזונה ותוכנית האימונים, כי זה דבר מאוד מאוד מעניין, אבל זה לא החלק המרכזי. החלק המרכזי היא מעטפת הליווי. אני כיום מעניק את מעטפת הליווי הכי צמודה בארץ. אני לא מכיר אדם אחד שעושה את מה שאני עושה, כי המטרה שלי שונה משאר אנשי המקצוע, אני רוצה שתלמדו. אני ואתם נמצאים בתקשורת יומית. אין יום בלי תקשורת שלי ושלכם, לא קיים דבר כזה. והליווי הוא לא קורה בצורה פסיבית. אני לא יושב בידיים שלובות ומחכה שתשלחו לי הודעה. הליווי הוא אקטיבי, אני יוזם אותו. אני כל יום עובר על כל רשימת הלקוחות ומוודא שדיברתי עם כולם. מי שלא דיבר איתי, לא יצר איתי קשר, מקבל בראש. אף אחד לא נופל בין הכיסאות, המקסימום זה שאני אגרום לכם לקפוץ על כיסאות. אז תחשבו רגע לעומק, חבר'ה. מה חסר לכם? ודרך אגב, יש לכם גם החזר כספי מלא על השבוע הראשון של התהליך.